אני רוצה להתנתק מהתלות שלי באישור חיצוני. במה? מהתלות, באישור, מהתלות שישרו אותי. אתה רוצה להתאשפז בבית משוגעים? לא. אבל ככה אתה תתאשפז בבית משוגעים. אם לא יהיה אכפת לך מה חושבים עליך, אתה תקתק בדרך לבית משוגעים. אז לפני שתצא, אחרי שתצא מהדלת, אתה עכשיו מתנדד. אז אני רוצה להוריד 50% מה... 50%? אתה לא רוצה להתנתק מהתלות? לא. אוקיי, בסדר, זה אחרת. למה 50%? למה לא 37%? אז אני רוצה לשחק עם זה, להוריד, לעלות, כשאני אגיע במקום שזה... תראו, הוא אמר שהוא רוצה להתנתק מהתלות של מה שחושבים עליו. אבל אם לא יהיה אכפת לו מה חושבים עליו, אז זה יהיה כמו מצב קטסטרופה. אתה פה? למה זה קטסטרופה? אתה שומע רעש? לא, אני מרוכז בך. אני אבל לא מרוכז בך, אז אני כן שומע רעש. אז בבקשה תטפל ברעש. עכשיו עבר הרעש, אבל בבקשה תטפל ברעש. טוב. אוקיי, לא, אם הוא באמת לא שמע את הרעש, זה סימן טוב. למרות שמצד שני זה סימן רע, כי אתה צריך גם וגם. טוב, בוא נמשיך. מה אתה רוצה אמרנו? אני רוצה להפחית... טוב, בוא נדבר בפשיטות. אתה רוצה לדעת איך שולטים במנגנון? איך לשלוט במנגנון? זה מהות בעצם העניין, נכון? נכון? אבל לא יודע, הוא ביקש איך לא שיהיה אכפת לו במה שחושבים עליו. אוקיי, עכשיו אם לא... איזה עוצמה? לא, רגע, אבל הוא הציג את זה שהוא רוצה באופן כללי. הוא אומר, אני רוצה שלא אכפת לי מה חושבים עליו. אולי הוא רוצה שיהיה משוחרר... רגע, קודם כל מה הוא אמר. זה מה שהוא אמר. עכשיו אם לא יהיה אכפת לו מה חושבים עליו, הוא טיק טק בבית משוגעים. אוקיי, כי כל ההתנהגות שלך, לפחות חצי ממנה, היא לפי מה חושבים עליך. למה לא כל? אז כי לדוגמה, אם נגיד אתה בורח מאש, זה לא בדיוק בגלל מה שחושבים עליך. למרות שזה גם בגלל מה שחושבים, איך שהוא תחקור. אבל אף על פי כן, ברמה הכללית, חצי לפחות מהתנהגות, זה שאתה נועל נעליים, אתה יודע, כל הדברים האלה, מה חושבים עליך. בכביש, לא יודע, אתה נוסע לפי מה חושבים עליך. אכפת לך מההשפעות הסביבתיות. ממה אני חושב על עצמי, בשורה אחת. עוד פעם? בסופו של דבר, מה אני חושב על עצמי. לא, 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 מה זה קשור? לא, לא, זה לא מה אתה חושב על עצמך, זה מה חושבים עליך. ואז אני משליף, איפה אני עומד בסקל? אני מסביר לך שברמה הפרקטית, אתה מושפע ממה שחושבים עליך, וזה חלק מהחיים שתהיה מושפע ממה שחושבים עליך. אתה דובר את השפה העברית בצורה מסוימת, בגלל שככה אנשים חושבים שהם מדברים. אם לא היית מושפע ממה אנשים חושבים, לא היית דובר את השפה הזאת. היית כאילו מדבר ג'יבריש, מה אכפת לך מה... לא, אבל הם חושבים שלזה קוראים שולחן. לא, אבל מה שאמרת זה לא כזה דרך. מדויק, מדויק. אבל אם לא... רגע, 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 אתה תוסיף, אני חושב ש... אני חושב, סליחה, אני חושב ש... שאולי. אני חושב שאולי. אוקיי. אני חושב שאולי. שגם רק על פי, שהוא... רגע, שולחן, רגע, שולחן. למה הוא קורא לזה שולחן? כי הוא יודע, הוא מושפע ממה חושבים. אם הוא ישאל את עצמו, באופן אובייקטיבי, איך קוראים לזה? אין לזה שם. כל השמות, אבל באופן סובייקטיבי, אנשים קוראים לזה שולחן. זאת אומרת, הוא מושפע מתפיסה סובייקטיבית, סביבתית. לא, אני לא חושב שלא מושפע. אמרתי שאחד פי שהוא ביקש... אני חושב שהוא ביקש. אני חושב שהוא ביקש. שמעתי שהוא ביקש. אוקיי. והשאלה, מה הוא ביקש? שמעתי שהוא ביקש, אבל שלא אכפת לו משום דבר. מה חושבים עליו? מה חושבים עליו? ב-50%. הוא יכול... לא, הוא בהתחלה ביקש על 100%. אני חושב שאף על פי יכול להיות לתוכו מהמקום הזה שלא אכפת לו מה חושבים עליו, אף על פי זה מתנהג בצורה נורמלית. אי אפשר. למה לא? כי נורמלי זה לפי מה שחושבים. מה זה נורמלי? מה חושבים? לא, השאלה בפנים כמה הוא שוחרר. מה זה נורמלי? נורמלי זה לפי מה שחושבים. נכון. השאלה, הוא רוצה, לפי מה שאני מבין, הוא לא נגיד ככה, בוא, אני משופר. כי דיברתי אותו לפני כן. אני חושב שמה שהוא רוצה, זה לא שהוא לא יתנהג בצורה נורמלית,
שהוא יהיה משוחרר. זה לא אכפת לי מה הוא אמר בכלל. הוא לא אכפת לי מה שהוא רוצה להתנהג. הוא ברמה העובדתית. הוא אמר שהוא רוצה שלא יהיה אכפת לו מה חושבים עליו. לא אכפת לי בכלל מה הוא רוצה להתנהג. זה מה שהוא אמר. אני מסביר לו, אם לא יהיה אכפת לו מה חושבים עליו, ב-100% הוא לא יודע שקוראים איזה כיסא. אתה אפילו תתחיל לצאת דרך החלון ולא דרך הקיר ולא דרך הדלת. למה אתה יוצא דרך ה... אני לא מבין למה אתה חייב את זה שלא אכפת לי שום דבר לעשות דווקא הפוך ממה שאתה חושב שכן צריך לעשות. כי צריך לעשות זה לפי מה שחושבים. מה זה צריך לעשות? לא, אבל... מה זה צריך לעשות? מי אמר שצריך לעשות? מה שחושבים. לא, מה שאתה חושב. יפה, ולפי מה אתה חושב? לפי מה שחושבים. עכשיו אני אסביר לך יותר מזה. לא רק... הוא דובר, לא רק הוא קורא לזה שולחן בגלל שחושבים, אפילו שהוא יוצא דרך, אפילו שהוא בורח מאש, זה בגלל מה שחושבים. אז בואו נעשה סדר. למה לברח מאש? חושבים שזה טוב לחיות. מאוד סיבה. נגיד שזה, אולי בגלל הכאב, בלי למות. חושבים שזה טוב, לא מרגיש כאב. לא, ומה אתה חושב? יפה, לא, אבל גם אם הם לא היו, ואם הם לא היו, מה היית חושב? לא היית בורח מאש? מאמין שכן. יפה. אז בוא נסביר לך למה גם לברוח מאש זה בגלל מה שחושבים, גם אם אתה במדבר לבד. מאוד פשוט. מה שחושבים, מה זה חושבים? מישהו שהוא לא אתה, נכון? אבל אם אתה לוקח את זה לשורש שלו, מי שאתה לא כרגע, זה גם נקרא חושבים. זאת אומרת, אם אתה רואה אש, ואתה בורח ממנה, כי אתה זוכר שאתמול חטפת קביעה, זה נקרא מה שחושבים. למה? כי אתה אתמול זה מישהו אחר. אפילו להקשיב למה שאתה אתמול חשבת, זה גם נקרא מה שחושבים. אם אתה רוצה להיות אותנטי, אז מה כרגע אני חושב? אש לברוח? לא יודע. תבין? אבל אם אתה אומר, לא, אבל אני אתמול חשבתי ככה, אני גם אכפת לך מה חושבים. כי אם אתה אומר, לא, אבל אני אתמול חשבתי, אז גם השכן שלך חשב. אבל אתה לא יכול בשנייה הזאת לחשוב שום דבר. אם אתה לוקח רגע אחד, אתה לא יכול ליצור מערכת שיפוטיות. ברגע אחד אין אפשרות למוח להפעיל שיפוטיות. כשאתה בורח מאש, זה בגלל שאתה מזדהה עם דמויות שאמרו לך מאש בורחים. עכשיו, הדמויות האלה יכולות להיראות כמוך, ויכולות להיראות לא כמוך. אם דוגמת המדבר, איתו, ויש אש והוא בורח, ואתה אומר, אה, כולם בורחים, גם אתה בורח, זה בדיוק כמו שאתה אומר, יש דמויות שנראות כמוני, שאני זוכר שהם ברחו. אותו דבר. בדמויות על פימה. בדמויות. לא, רגע, שנייה, אני בא להסביר שאם עכשיו אתה רואה שריפה וכולם בורחים, אתה בורח, זה שווה ערך לאם אתה רואה את עצמך בורח, שכאילו בדמיון אתה מדמיין את עצמך של אתמול בורח, ואתה מתחיל לברוח כי אתה מחכה, עושה חיקוי של הדמויות שנראות כמוך, שנמצאות בממורי שלך, שדומות לצורה הזאת, שברחו אתמול. וזה אותו תהליך. איך עובד המוח? אתה רואה אש, אז המוח שלך מדמיין מישהו כמוך, שבורח מאש, וזה מה שאתה זוכר שצריך לעשות, ואתה גם מדמיין אנשים בורחים מאש, ואז גם אתה כרגע מחליט לברוח מאש. אבל אם אתה תנתק את כל ההשפעות הסביבתיות החיצוניות, אתה אומר, ביחס לרגע הזה יש אש, מה אני בורח? מאיזה סיבה? הבנת? יפה. עכשיו... למרות שבג'ונגל, אם הוא היה בג'ונגל, היה אש. אבל אתה לא היית מרוכז, לא היית פה. הסברתי עוד פעם. ביחס לרגע הזה, אם הוא נמצא על ממורי של רגע אחד, הוא לא יכול לברוח מהאש, כי אין לו עדיין אינפורמציה על האש. כדי לברוח מהאש, הוא צריך להזדהות עם דמויות אחרות מהחיצוני, מהעבר שלו. הוא זוכר שהוא ברח מהאש פעם. זה מה שקורה אותי, לא, הוא בגוע, הוא נוגע, הוא לא יודע שזה אש. היי, מגיד שזה רע, ואז אני זר מדבר, לא? לא, תינוק נוגע בדבר חם. נגיד לדוגמה, נגיד ניקח גז, בוא נגיד ניקח דוגמה, אוקיי? נגיד ניקח אש פיזית, ונגיד ניקח, איך קוראים לזה? חשמלי. משהו חשמלי, אבל נגיד שהוא לא מפיק חום. רק כשאתה נוגע בו, אתה חוטף את הקביעה. אוקיי. אתה יכול להתקרב קרוב, אין, נגעת, חטף את הקביעה, אבל עד שלא נגעת, לא חטף את הקביעה. נניח... אוקיי, גוף חימום. גוף חימום, לא, אבל גם גוף חימום פולט חום. נגיד שהוא לא פולט חום. עכשיו, אם אתה רואה את האש, עכשיו נגיד ילד קטן, אם הוא ייגע באש, לפני שהוא נוגע באש, הוא כבר יברח מאחור, אוקיי? אבל אם הוא נגיד נגע בגוף חימום, חטף קביעה, פעם בה הוא לא יודע להיזהר. אם אין לו זיכרון, למה שהוא יודע להיזהר מהגוף חימום הזה עוד פעם? לא, יש לזיכרון.
לא, בסדר, זה בגלל הזיכרון. זאת אומרת, בפעם הבאה הוא לא יתקרב לגוף חימום כי הוא זוכר ש... כן, כן. בסדר, אז זה בגלל שהוא מקשיב למה אחרים חושבים. מה זאת אומרת מה אחרים חושבים? מה אני חשבתי פעם, וגם מה אחרים חושבים. מה אתה רצית? אני לוקח את זה יותר אחורה, יותר עמוק, ואני יוצא מסוג, אני חושב שאני יוצא מסוג הבנה, שכל החיי קיום שלי קיימים רק דרך הזיכרון. ברגע שאיבדתי את הזיכרון, אז אין לי חיי קיום. הזיכרון פלוס הדמיון של העתיד. זה משתכלל. זה תוצאה של זיכרון בתוך זיכרון. נכון, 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 נכון. זה שקלול של דבר ועתיד כזה. כן, משהו כזה, כן. אבל הוא נותן לי את הקיום שלי. כן, אם אני מוחק לך את כל הזיכרון, אתה לא יודע איך לקום הכיסא. נכון. אתה כאילו, אולי לקום הכיסא עושים עבור. אני אומר משהו, אתה לא יודע. מערכת משתקת לחלוטין. נכון. אוקיי. יש זיכרון ראשון, הזיכרון הראשון. אני ידיעת העני, הזיכרון הראשון. הזיכרון הראשון זה לא מידיעת העני, זה מידיעת הלא עני. מה, לא עני? כשאתה אומר עני, זה בגלל שאתה זוכר שהיה משהו שהוא לא עני. אז אתה אומר לא אני, זה בגלל שאתה זוכר שהיה אני. אבל איך אתה יכול להגיד אני, אם אתה לא אני? בבת אחת אתה עם זיכרון, אני לא אני, בסדר? איכשהו זיכרון יש לך, אני לא אני. אוקיי, הלאה. עכשיו בעצם השאלה הנשאלת היא, זה לא איך מתפטר... למה לך להפחיד? מה, לא למדת את הלקח? אתה ביקשת איך להיפטר, אמרו לך, אל תיפטר. עכשיו אומר איך להפחיד, אם תפחיד יותר מדי. תשאל איך לשלוט במנגנון, אחר כך תחליט אם להפחיד, לסגור, להגדיל, להנמיך. תשאל איך שולטים בזה, למה לך לחשוב בקטן? נכון. מה הבנת? במקום לשאול איך, במקום לשאול... אני רוצה להגיד מה רק להפחיד... מה לך להגדיר? איך להגדיר? כאילו, אם אני יכול להגדיר, אז אני שולט פה כל המנגנון. אם אתה נגיד רוצה לגרום למישהי, שכן יהיה אכפת לה ממה שאתה חושב עליה, אז אתה גם צריך לדעת איך עובד המנגנון לכיוון ההפוך. אתה איתנו? אוקיי. אמרתי לו, אם הוא רוצה לגרום למישהי, מה הוא ביקש? שלא יהיה אכפת לו, מה חושב? אבל עכשיו הוא אמר שהוא רוצה להפחית. אמרתי לו, אבל שאם הוא נגיד רוצה לגרום למישהי, שיהיה אכפת לה מה הוא חושב עליה, ולא מה אחרים חושבים עליה, נגיד. אוקיי. נגיד שכולם חושבים שלא כדאי שתהיה איתך. אבל אתה חושב שכדאי שתהיה איתך, ואתה רוצה לגרום לה לחשוב שתתחשב במה שאתה חושב, ולא במה שאחרים חושבים. עכשיו, זה כבר צריך רמת תחכום. איך אתה יכול להיכנס למוח, להגיד לה, תקשיבי, זה חשוב מה חושבים, זה לא חשוב מה חושבים. אבל צריך להבין איך עובד מנדל, איך בחוטים, איפה אתה לוחץ בכפתורים. אתה מבין? אז מה אתה? מה לוחץ שם, אני עושה את הקצב בנת? טוב, מה הבנת? מה אתה רוצה? אני יודעת איך עובד המנדל. יפה, איך עובד המנדל. יפה. יפה. איך עובד המנגנון? אז בעצם השאלה הנשאלת היא, זה לפי מה הבן אדם מחליט, או במה תלוי המנגנון של ה... במה בעצם תלוי המנגנון של ה... של להתחשב או לא להתחשב. נכון? באמת? יפה. עכשיו אתה בוא תעשה לי טובה רגע. קום רגע. בוא, אתה רואה פה את הקבל הזה? כן. בבקשה, בלי להוזיז, תחבר אותו מאחורה. לא, לא, מאחורה. איפה מאחורה? פה. מיידים, יפה. פתח, תכניס. תודה לי שם, תכניס. כן, יפה, ויהיו. בסדר? יפה, תהלך. תודה כמה מערכות הוא הביא בשביל לשים את הקבל הזה עכשיו? זה גרוע, כן. כן, כן. טוב, עכשיו בוא נמשיך, וזה דרך אגב נתן לי תירוץ לשאלה אחרת. לא משנה, בהתחלה שתכנתתי את זה, היה לי משהו מוזר בתכנות. אבל עכשיו הבנתי למה זה היה מוזר. מה, מה, מה בתכנות? לא משנה, במצלמה יש לך תכנות, היה משהו מתוכנת על תאורה נמוכה, לא הבנתי למה תאורה נמוכה, אבל אם הוא לא חובר לחשמל, אז הוא אוטומטי עושה תאורה נמוכה. בשביל לחסוך חשמל. אוקיי, עכשיו בוא נתקדם. אז במה תלוי, אוקיי, מה בעצם אנחנו רוצים? אנחנו בעצם רוצים להבין איך עובד המנגנון של התחשבות בסביבה או לא התחשבות בסביבה. אוקיי, עכשיו, מה המהות של התחשבות בסביבה? מה המהות של התחשבות בסביבה? אני רוצה להיות מקובל. לא, מה המהות של זה? מה המהות של זה? מה הכוונה מה המהות? אני אתן את התשובה, לא אכפת לי מה המהות. אוקיי, זה עובד ככה. יש. אותך ברגע הזה, ויש את כל השאר.
עוד פעם, יש אותך ברגע הזה, ויש את כל השאר. עכשיו, ככל שאתה, כל משהו, כל השאר, זה נקרא התחשבות בסביבה. להתחשב במה שיהיה מחר, זה התחשבות בסביבה. להתחשב במה שהיה אתמול, התחשבות בסביבה. להתחשב במה שאולי יהיה מחרתיים, התחשבות בסביבה. להתחשב במה שהשכן שלי חושב להתחשבות. להתחשב במה השכן שלי חשב אתמול, התחשבות בסביבה. עכשיו, זה הכל עניין של עוצמות. עניין של עוצמות של אפשרי ומחויב. עוצמות של אפשרי ומחויב. עכשיו, תראו, הדבר הכי מחויב, זה להתחשב במה שאני חושב כרגע. זה הכי מחויב. זאת אומרת, אם אתה צריך לקבל החלטה, הדבר שהכי משפיע עליך, זה מה אתה כרגע חושב ברגע הזה. עכשיו, אם אתה לוקח את מה אתה כרגע חושב ברגע הזה בלבד, אתה לא מקבל שום החלטה, כי לא צריך לקבל שום החלטה, כי אין שאלה. אם אתה לוקח רק רגע אחד, אין שום אינפורמציה מסביב, אז אין שאלה, אין החלטה, אין מה לקבל, אוקיי? עכשיו, כל המשחק של מה חושבים עליי או כל הסיפור הזה, זה הכל משחקים של אפשרי שהופך להיות מחויב. של אפשרי שהופך להיות מחויב לפי אמונה והזדהות. לפי אמונה והזדהות. זאת אומרת, שאם אתה, לדוגמה, רוצה לגרום למישהו להיות מושפע למה שחושבים עליו, ואתה אומר לו, מה אכפת לך מה יהיה מחר? תדע לך שבעצם אתה דופק את זה שיהיה אכפת לו מה אחרים חושבים. למה? איך זה קשור? כי שיהיה אכפת לך מה קורה מחר, בסוג של אימג' של דמיון, שאתה מדמה איזה תמונה, ואתה מזדהה עם התמונה של המחר, ואתה אכפת לך, מה זה אכפת לי מה יקרה לי מחר? זה בעצם אכפת לי מה אני מחר יחשוב על היום. מה זה שבן אדם אומר, אכפת לי מה יקרה לי מחר? זה בעצם, הוא מדמיין מישהו כמו הוא מחר, שמתלונן על מה שהוא הולך להחליט עכשיו, ואז הוא אומר, אכפת לי מה הוא יחשוב עליי היום. אבל זה הוא שמה חושבים עליי. זאת אומרת, עכשיו, אם מה בן אדם מחליט בעצם לי? זאת אומרת, קודם כל, שכל המשחק זה סוג של מחויב ואפשרי. אתה לוקח דברים אפשריים והופך אותם למחויבים. זה נקרא, אכפת לי מה חושבים עליי. עכשיו, לפי מה בן אדם מחליט, עם מה להזדהות, לפי מה בן אדם מחליט עם מה להזדהות ועם מה לא להזדהות, אז בוא נגיד ניקח מה חושבים עליי. עכשיו, יש מה חושבים עליי לפי כמות. יש בזה הרבה פרמטרים. פרמטר ראשון לדוגמה הוא כמותי. נגיד, אתה אומר, אם הרבה אנשים חושבים את זה, כנראה שזה נכון. לדוגמה. זאת אומרת שמאחורה יש תהליך שכלי שאומר הרוב קובע. אבל זה תמיד כמותי, רק יש אנשים מסוימים שאתה אומר... לא תמיד כמותי. יכול להיות שאתה אומר, לא אכפת לי כמה, אכפת לי איכות האנשים. בסדר, זה מה שהתכוונתי. כן, אבל זה לא תמיד כמותי. שיש אנשים שיש להם, שהקולות שלהם נחשבים יותר. כן, אבל זה לא רק כמותי מבחינה כמותית. אני מסתכל על זה שיש בן אדם שניתן לו 20 קולות ברגע. אני אתן לכם דוגמה בהמחשה, מי שיבין יבין. רק דוגמה. נגיד שאתה נמצא ליד הים. אתה מפחד מצונמי? בעיקרון, אתה לא מפחד מצונמי, למה? כי רוב המקרים אין צונמי. אבל אם אתה במו עיניך היית פעם בצונמי, אז מספיק שפעם אחת היית בצונמי, שעכשיו כל פעם שאתה ליד הים, אתה רואה גם מתקרב, אתה בודק שהוא לא גבוה. האפשרות הופכת להיות ממשית. זאת אומרת שאפילו אחד, אירוע אחד, יכול להשפיע על החוויה שלך יותר מ-100,000 אירועים רציפים. למה? כי זה כל כך ממשי, שהאפשרי הופך ליותר מחויב יותר. מובן לי. זאת אומרת בעצם שכל הסיפור כולו זה משחק במוח, של לקחת דברים אפשריים ולהפוך אותם למחויבים, זה כל הסיפור. אז הכל אפשרי במוח? במוח זה הכל אפשרי, והמוח הופך את זה למחויב, הוא אומר, לא, זה מחויב שזה ככה. אתה נגיד לדוגמה עכשיו, אתה רוצה להגיד לו, תביא לי מים. אתה מסתכל לשם, עכשיו אתה רוצה את זה. עכשיו אתה אומר לו, תביא לי מים, עכשיו, מה קורה לך במוח? עכשיו, איך אתה אומר לו מים? אולי קוראים לזה משהו אחר. עכשיו, המוח מבחינתו, הוא לא יודע שקוראים לזה מים, אולי יש לזה שם אחר, סתם שם. אבל הוא אומר, רגע, הוא שורק את כל האפשרויות, מים. למה מים? רגע, אולי קוראים לזה משהו אחר. כי ככה הגדירו לי את זה. לא, כי אני, ברמת העיקרון, זה אפשרי שקוראים לזה מים, זה מחויב שקוראים לזה מים, אולי התבלבלת, אולי נתפק חרוש קוראים לזה משהו אחר.
אתה רק חושב שקוראים לזה עין. אולי לא קוראים לזה בכלל, אולי רק אתה רואה את זה ואף אחד לא רואה את זה. אז אני לא מבין שם, המוח שלי... על זה שיש לך המון תמונות בראש, דימויים, זאת אומרת, בדימוי שלי זה מים, מים. הכי קרוב זה מים. כן, אבל זה עדיין, אבל זה עדיין אפשרי ולא מחויב. כי זה יכול להשתנות. לא, כי זה לא, אולי אתה התבלבלת, אולי לא קוראים לזה מים, אולי המוח שלך נדפק, פתאום קצר, וקוראים לזה משהו אחר, ואתה קורא לזה מים. אולי בכלל רק אתה מדמיין פה את הבקבוק, וכל השאר לא רואים אותו. אולי אתה בכלל מדמיין אותנו. הכל יכול להיות. זה לא משנה, אבל תהיה מודע לזה שזה לא מחויב. בפרקטיקה, אם אתה רואה מולך רכב, תזוז, גם אם אתה מדמיין אותו וגם אם אתה לא מדמיין אותו. אם לא מדמיין אותי. אם לא, אם לא, לא, זה לא נכון. וידביק אותי, כי אתה מבחינתך פועל לפי מה שאתה מדמיין. זה לא משנה לך אם זה חלום, אם זה מציאות, אם זה אשליה. אתה מבחינתך מה זה משנה אם בחלום, אם יש אש וזה חלום, אתה בורח, אז מה אם זה חלום? זה לא משנה, אתה רואה רכב מתקרב ותברח, אבל תהיה מודע לזה שלא רק שלא בטוח שהרכב מתקרב, גם לא בטוח שאתה בורח. איך אתה רואה רכב מתקרב? תברח. למה? למה? כי אם אתה מדמיין אותו, זו סיבה מספיק טובה לברוח. לא הספקתי לדמיין אותו? לא, רגע, רגע, אבל אני אומר משהו אחר, אבל תדע שלא רק... יש, רגע, אני רואה רכב או לא רואה רכב? זוז הצידה. אוקיי, יפה. גם אם אתה יש לך ספק, זוז. אבל תדע מצד שני, שגם כשהרכב נכנס בך, לא רק שאתה מדמיין את הרכב, אתה גם מדמיין שאתה פה, אתה מדמיין שכואב לך, אתה מדמיין בכלל שיש כדור הארץ. מצד אחד, גם אם אתה מדמיין, תפעל כאילו זה אמיתי. אבל מצד שני, גם אם אתה בטוח שזה אמיתי, מבחינתך אתה רק מדמיין. אפילו גם זה שאתה חושב שאתה מדמיין, גם זה דמיון. אולי אתה אפילו לא מדמיין בכלל. אמרת, אני רואה ומדמיין, הפך כזה יותר אפשרי. כן, אבל אמרת יותר מזה, אתה אפילו לא מדמיין. הוא אומר, טוב, אבל לפחות אני מדמיין. לא, אולי אתה גם לא מדמיין. מה לא מדמיין? מדמיין? לא, אפילו אתה לא מדמיין. איך יכול להיות? יכול להיות. שמע לא אמרתי. אפילו אולי אתה, אתה אומר, כי בן אדם אומר, טוב, גם אם אני חושב שאני רק מדמיין בשולחן, אבל ודאי לי שאני מדמיין משהו. אולי אתה לא מדמיין כלום. טוב, ודאי לי אבל שאני שאני קיים. לא, גם זה אולי. איזה מערכת מדמיינת לזה את האפקט של קנדל? עכשיו תראו, אתה בעצם שואל מי בסוף מחליט, מי בסוף מחליט לי, מי מחליט לי אם אני אחליט שזה דמיון או מציאות ואיך להתייחס לזה. זה שאלה שאין לה תשובה, זה שאלה שאין לה תשובה מוחלטת. למה ככה ולא אחרת? זה כמו לשאול איך נוצר העולם. איך? זה כמו לשאול איך נוצר העולם, זה כמו לשאול לפי מה אני מחליט מה להגיד לך. אבל מה הכי קרוב? מה הכי קרוב? בעיניך? הכי קרוב זה להגיד את האמת שאין לזה תשובה מוחלטת. זה הכי קרוב. אתה רוצה יותר קרוב? אין שאלה, לא משנה. עכשיו, אבל אף על פי כן, אף על פי כן, אבל יש מנגנון שאתה יכול לדעת עליו. מה שאני בעצם בא לומר, בוא נחזור לשאלה שלך. אתה רוצה לא להיות מושפע ממה שחושבים עליך. אגב, למה אתה לא יודע לאן שאלה? לא? לא יודע לאן שאלה. אין שאלה זה שכל, לא יודע זה יותר... כמו? תלוי, אם אתה יודע שאתה לא יודע, אז זה כמו אין שאלה. לא, אתה לא יודע, לא יודע. אם אתה לא יודע כלום, אז אתה לא יודע כלום. אתה לא יודע, אתה לא יודע אפילו שאין שאלה, אתה לא יודע מה אמרת. עכשיו תסתכל. אתה שאלת שאלה בהתחלה, איך אתה יכול להיות פחות מושפע ממה שחושבים עליך? בסוף שאלת, לא משנה, זו הייתה השאלה הראשונה. לא, השאלה עכשיו, איך אני שואל במנגנון, איך אני יכול להפחית מזה? כן, אז אני מסביר לך. בעיקרון, על ידי הבנת התהליך, מה חושבים עליך, זה פונקציה של כמה אתה הופך דברים אפשריים ומחויבים. זה הסיפור. אז איך זה נגיד, איך זה אצלי למשל? מאוד פשוט, מה שאתה צריך לעשות, אם אתה רוצה להילחם או להפחית את מה חושבים עליך, אז באופן עקרוני, כל דבר שאתה רואה ביום יום, האם אני בטוח שזה פה או לא בטוח שזה פה. כל דבר, זה יגרום לכך שיהיה פחות אכפת לך מה חושבים עליך, 100%. מה חושבים עליך, פירושו הזדהות, עם צורות אחרות שאתה מאמין להן, יותר מלצורות שאתה לא רואה, או משהו כזה.
זה כל הסיפור. אה? אז מה, אני צריך פשוט לא להאמין לצורות? אני מסביר לך איך לעשות את זה. באמצעות שאתה באופן כללי נלחם בירונה. באופן כללי, לא משנה מה, אתה סתם, מישהו אמר בטלוויזיה משהו, איזה שקרן זה, אולי הוא שקרן. לא משנה מה אמר, תתחיל לחשוב שכולם שקרנים. איזה אמונה זה שמביא? שלא אכפת לך, מה חושבים עליך? שלא אכפת לי בעצם. אתה בעצם צריך לעשות תהליך שבו אתה באופן כללי הופך את המחויב לאפשרי. ככל שתיקח דברים שאתה יותר בטוח בהם, ותתחיל לראות אותם שאתה לא בטוח בהם, ככה יהיה פחות אכפת לך, מה חושבים עליך? יש את זה בצורה הזאת ספציפית? כן, אבל אני מסביר לך אם אתה רוצה ליצור מס מסביב. תראה, אתה יכול באופן כללי, נגיד מה חושבים עליך, מי חושב עליך? נניח דברים בחורה. תשאל את עצמך, מה אכפת למה אני חושבת עליך? מתחיל שם. אם אתה עושה את זה מספיק פעמים... הכל מתחיל שם ונגמר שם. שמת לב במעגלים בלופים? אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אז תשאל לך, מה אכפת לי מה היא חושבת עליי? מה אכפת לי מה היא חושבת עליי? מי היא בכלל? אז מה היא חושבת עליי? אז זה בשלב שאני כבר מבין שאכפת לי מה אני חושב על עצמי. מה אכפת לך מה אתה חושב על עצמך? אתה גם חושב על עצמך, זה לפי מה שחושבים עליך. אכפת לך מה הכיסא חושב עליך? מה ההבדל בין אדם לכיסא? בוא נדבר על זה. הכיסא לא מאמין, הוא חושב שאני אגיד. מה אני שאלתי? לא איך אתה ראית פעם בן אדם? איפה ראית בן אדם? אני זה לא הדוגמה. תגיע לשם, אתה רואה בן אדם? אתה רואה כיסא? עכשיו יש לי שאלה, נגיד שהוא חושב שהוא נגיד, מה אתה לא רוצה שהוא יגיד עליך? שאתה מה? מה אתה לא רוצה שהוא יגיד עליך? טוב, מה אתה לא רוצה לשמוע שמישהו זה יגיד עליך? שאני הזוי. הכיסא חושב שאתה הזוי, זה מפריע לך? יש פה שאלה, סליחה, יש פה שאלה במתייחס שלו לכיסא. רגע, זה מה שאני... הכיסא נחות ממנו. לא, רגע, אין לי בהנחות ממנו. רגע, שנייה. עכשיו, בן אדם חושב עליך. לא משנה איך קוראים לה, היא יושבת פה, היא חושבת עליך שאתה הזוי. זה מפריע לך? יפה. הכיסא שהיא יושבת עליו, גם חושב שאתה הזוי. זה מפריע לך? או שהוא חושב שאתה לא הזוי? לא. אוקיי, בוא ננתח למה. מה ההבדל בין בן אדם לכיסא? מה אכפת לך מה היא חושבת ולא מה הכיסא חושב? מה אכפת לך? זאת אומרת, אבל היא בן אדם, היא לא כיסא, נכון? נכון, אבל מה ההבדל בבן אדם לכיסא? ש... אוקיי, אז אני אגיד לך. כן, תגיד לך. היית ברגע כמו עכשיו עבר לישיבה של... לישיבה של... זה היה מתבקש עוד מהתחלת השאלה. לא משנה, התעורר עכשיו. אוקיי. נכון? זה נכון. בכלל? אני חושב שזה טוב. נו? אני חושב שזה טוב. מה טוב? מה אני שאלתי? אתה יודע מה שאלתי? מה שאלתי? מה אכפת לי ש... אתה לא היית פה. שאלתי, מה ההבדל? נכון, שאלת מה ההבדל. מישהו יושב על כיסא? מה ההבדל בינו לבין הכיסא? שלא אני מאמין יותר. מה אני שאלתי? מה ההבדל בינו לבין הכיסא? מה ההבדל? אתה רוצה לעשות את זה יותר מתוחכם? אתה יושב על כיסא? מה ההבדל בינך לבין הכיסא? יש לי שאלה. אתה רואה פה כרית? כן. אתה רואה מעלה אפילו פלאפון? כן. שתיים על הקורסה, נכון? על הספה, נכון? אתה גם נמצא, נכון? מה אתה שונה מהכרית? זה כרית על כיסא, וזה אדם על כיסא. מה ההבדל בין כרית לבין אדם? שתיים על הכיסא. מה, בגלל שזה מעל הכיסא? אז הפלאפון יותר גבוה ממך, כי הוא מעל מעל. שאני זז? אה? שיש לי הרבה פונקציות. פונקציות? איזה פונקציות? לא הבנתי. מה אתה שונה מכיסא? במה אתה שונה מכיסא? מה, בצורה? גם. גם? אבל אם אני אעשה כיסא ש... לפחות הכיסא אפשר לשבת עליו, לפחות יוצא משהו. לפחות לא מתלונן. מה אתה שונה מכיסא? לא הבנתי. מה אני עכשיו לוקח? הכיסא אין לו כמו ההיומי. אין לו? אין לו. יש לו. הכיסא הזה הוא הכי צדיק בעולם שפגשת אי פעם. אם אתה מרביץ לו, מקלל אותו, הוא שורף אותו באש, הוא לא צועק. אתה יודע למה? כי הוא מחובר לאלוהים. 100%. אתה סתם חשבת שהכיסא, יש לי זכות שאני יושב על הכיסא הזה. גם לך, אבל גם לי. זה לא סתם.
תכף בוא נסביר משהו במוח של הבן אדם. אם היית נולד בכיתה א', לא בכיתה א', אם בגיל שנה, היו אומרים לך שהכיסא חושב, מבין, היית אומר, כיסא חושב, מבין, אבל בגיל שנה אמרו לך, הכיסא לא מבין, הוא כן מבין, ככה דחפו לך לראש, אמרו לך, זה כיסא, זה בן אדם, זה טוב, זה זה. דחפו לך לראש, נגיד בובה, אמרו לך, זה בובה, זה לא אמיתי. אבל אם אומרים לך, זה בובה, זה אמיתי, כמו בן אדם, היית אומר, זה אמיתי כמו בן אדם, ככה רק אמרו לך בראש. באמת? אם אומרים שבובה זה אמיתי כמו בן אדם, אני חושב. נו, אז? מה שאתה חושב? היית חושב, אני חושבת והיא שותקת, היא במדיטציה, היא בויפאסנה. לנצח, מה אתה יודע? אתה יכול לחתוך אותה, תראה כמה היא לא אומרת כלום. בסדר, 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 בסדר. עוד, אז אין בעיה, אז בחוץ. אז מה המפשוט מהתשובה על הכיסא, אל תוסיף מה שלא צריך. קח אחריות, בבקשה, תפל בנושא בחוץ. אוקיי. אין עוד מקדמית תפיסה חוץ ממה? אין מקדמית תפיסה נוספים חוץ ממה שאתה מקבל? אני אומר כזה דבר, עוד פעם, ברמה העקרונית, ברמה העקרונית, במוח שלך, אין הבדל בין כיסא לבן אדם, לבן אדם נכה, לבן אדם שיושב על כיסא, לבן אדם שקופץ מעל הכיסא, לבן אדם שזורקים על כיסא על הראש. אין הבדל, אוקיי? בתת מודע אין הבדל. עכשיו, המוח מתחיל לעשות פירושים, אומר, זה כיסא, זה בן אדם, למה? סיפות כאלה ואחרות. אבל האם ההבדל של המבדיל בין בן אדם לכיסא, האם הוא מחויב? הוא לא מחויב. תהיתי או לא הייתי? תראה, לפעמים אני נגיד מאוכזב ממך נגיד. ובאופן כללי עם האנשים. אבל אז אני אומר לעצמי, איך אתה יכול להתאכזב מכיסא? כיסא. אין מה לעשות. כיסא, מה אתה רוצה? אתה יכול להתאכזב מהכיסא, אתה אומר לו, זוז, זוז. לא זז. לא, טוב, זה כיסא. למרות שרק הוא נראה בן אדם, אבל הוא לא בן אדם, הוא כיסא. אין לו בחירה. הוא לא יודע מי הוא, הוא לא מבין מה הוא רוצה, הוא לא שולט בעצמו, הוא לא מחליט מה לחשוב, הוא לא מחליט מה להרגיש, הוא כיסא. אבל זה רק בעיניו. זה רק בעיניו, המתבונן. לא, תראה, נגיד זה עכשיו שאני מגיע. אתה מחליט מה להרגיש? לא. אתה מחליט מה לרצות, מה לחשוב, אתה מחליט להיות פה, אתה לא מחליט, אז מה אתה שולם מהכיסא? למה כיסא, אם מרימים אותו, הוא זז, אתה, אם אלוהים דוחף אותך שמאלה, אתה נדחף שמאלה. לא, לא קשה לשאול. שמה שלי הייתה, אומרת שמה שאתה מגדיר כשאני חושב על כיסא, זה רק במתייחס שלי. נכון. שאם נסגור את זה יותר נמוך, אם היית אומר אותי שנסגור את הכיסא זה טוב, אז זה הכיסא, היה אלוהים בשבילי, לכל דבר. זה הכל בהתאם לתרגיל שתגעתי עליה. עכשיו, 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 עכשיו. כשהוא מוטרד ממה הבחורה חושבת, למה? כי הוא הופך את האפשרי למחויב. אפשרי שהיא לא כיסא, אז אכפת לך, מה היא חושבת? מצד שני, יכול להיות שבחורה או בן אדם זה כיסא מקולקל, יכול להיות שזה יותר נחות מכיסא. לא רק שזה לא כיסא, יכול להיות שזה לא כיסא לכיוון ההפוך. עכשיו, אם אתה מוכן לקחת את הנושא הזה לעומק שלו, אתה תרגיש את זה. אם אתה באמת תהיה מסוגל להסתכל במראה ולראות את הרהיטים מאחורה ולראות את עצמך כאחד הרהיטים, אתה באמת תצליח להרגיש את זה. יום טוב. אתה מבין מה אני אומר? מה הבנת להסביר? שאני לוקח את האפשרות לפעול למחויה. כלומר, אם הייתי בחורה אומרת לי משהו, אז אני משער שהיא לא כיסא, ושיש לה משמעות. משמעות ששונה מלי כיסא. ואם אני צריך את זה לעומק, ואני לא אראה הבדל בינה לבין כיסא, אז לשנה את התחושה. כמו שלא אכפת לי מה כיסא חושב עליי, אז לא אכפת לי מה. עכשיו, גם בתוך בחורות, אני מניח שיש גם הרבה סוגי בחורות. יש בחורות שאכפת לך מה חושבות, יש בחורות שלא אכפת לך מה חושבות, אבל מה ההבדל? הערך שאני נותן להם. למה אתה נותן ערך? הערך הזה הוא אובייקטיבי או סובייקטיבי? סובייקטיבי. זה כל הסיפור. סובייקטיבי. טוב, הבנו את הנושא הזה? הבנתי אותו, אבל... אני... כך עובד המנגנון. אתה רוצה שיהיה אכפת לך, תתחיל להאמין. אתה רוצה שלא יהיה אכפת לך, אל תאמין. זה משחק של שכלים. עכשיו, השאלה יותר מעניינת, זה איך אתה יכול לגרום למישהו להאמין לך ולא להאמין לאחרים. זה כרגע לא מעניין.
אבל תשמע, אבל זה מעניין אותי. כי זה תהליך יותר מורכב, אני אגיד לך. עכשיו השאלה יותר מעניינת, אם מה חושבים עליך, איך אתה יודע, אם תביא מה אני אומר בכלל, אתה... אני אגיד למה, כאילו אם אני אתעסק באיך אני גורם, נגיד גל, לחשוב עליי דברים טובים... לא, לא, זה לא מעניין, בוא תבין איך עובד אם אני מדבר באופן כללי. מה הסברנו באופן כללי? מה חושבים עליך זה בעצם להפוך אפשרי למחויב. לא אכפת לי מה חושבים עליי, זה להפוך את ה... להפוך את האפשרי למחויב. אם לא אכפת לי מה חושבים עליי, זה גם להפוך את האפשרי למחויב. אפשרי שלא אכפת לי, עכשיו אני הופך את זה למחויב. באמת לא אכפת. מצד שני אפשר להגיד, זה להפוך את המחויב לאפשרי. מחויב שאכפת לי, עכשיו אני הופך את זה ללא אכפת לי. אתה מבין? יפה. עכשיו, השאלה המעניינת, זה איך אתה יכול לשלוט בזה, איך אתה יכול לגרום למישהו שלא יהיה אכפת לו מה הם חושבים, ויהיה אכפת לו מה אתה חושב, או מה מישהו אחר חושב. בעצם אני גורם לעצמך גם. לא, אני מסביר לך איך עובד המנגנון ברמה יותר מורכבת. לא רק כי יש פה את הרמה הכללית. אם אתה רוצה לא אכפת מה חושבים, סגור עכשיו באמת. אם אתה רוצה שלא אכפת מה חושבים, פשוט תהפוך את המחויב לאפשרי. אם אתה רוצה שאכפת לך מה חושבים, תהפוך את האפשרי למחויב. עכשיו, השאלה היא איך אתה יכול לשחק במינון, שאתה יכול... אה? נראה לי שאמרת הפוך. לא, לא, אמרתי בסדר, למרות שגם זה הפוך, גם זה אותו דבר. בסוף זה תמיד אותו דבר. זאת אומרת, אם אתה רוצה שלא יהיה אכפת לך מה חושבים, אז תיקח את המחויב, תהפוך לאפשרי. כאילו מה שאתה חושב שזה מחויב, תתייחס אליו כאל אפשרי. אם אתה רוצה שכן יהיה אכפת מה חושבים, אז תיקח את האפשרי ותהפוך למחויב. אוקיי? עכשיו, השאלה היא איך אתה יכול לשחק עם, איך אתה יכול לשחק עם זה שלגרום למישהו שכלפי ההוא הוא ייקח את המחויב והפוך לאפשרי, וכלפי ההוא הוא ייקח את האפשרי והפוך למחויב. הבנתם את השאלה? יש עכשיו שני אנשים, אני רוצה שאתה תאמין לה ולא תאמין לו. זאת אומרת, אתה נגיד שאתה מאמין לה, ואתה לא מאמין לה. זאת אומרת, אתה לוקח אותה כאפשרי, הופך למחויב, כרגע, והוא כאפשרי, אתה אומר, אני לא מאמין לו. אבל אם אני רוצה לגרום לך שאתה רואה אותה כמחויב, להתייחס לזה כאפשרי, והוא שאתה רואה אותו כאפשרי, תתייחס אליו כמחויב, שתאמין לו ולא תאמין לה. הבנתם? איך עושים כזה דבר? עכשיו, אם אני רוצה שלא תאמין לאף אחד מהם, אני אומר לך, כל דבר תטיל ספק, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אתה לא מאמין לאף אחד. אם אני רוצה שתאמין לאחד מהם, אז אני אומר לך, אל תשאל שאלות, תאמין, אל תשאל, ככה זה סיפורים, אוקיי, מאמין. אוקיי. אבל אם אני רוצה לעשות פה תהליך, מה שנקרא ניתוח כירורגי, שכמו נגיד האריה, הלוויה שהיא מחזיקה את הגורים, היא מחזיקה אותם בעוצמה מסוימת, שאם זה יהיה טיפה יותר חלש שהם יפלו, טיפה יותר חזק הם ימותו. אבל זה בדיוק בעוצמה מסוימת, שזה לא יותר חלש, יותר חזק. עכשיו, אם אני רוצה לגרום לך להאמין לו ולא להאמין לה, זה בעצם פה דורש יותר רמת תחכום, כי אני לא יכול להגיד לך... באופן כללי אל תאמין, ואני לא יכול להגיד לך באופן כללי תאמין, כי אני רוצה שתאמין, אם שניהם היו מסכימים על משהו, אז הייתם לך תאמין, ואז הייתם מאמין למה שהם מסכימים. אבל אם הם חושבים הפוך, ואני רוצה שאתה תאמין לא ולא תאמין לה, יש פה בעיה, נכון? אז מה עושים? אז פה צריך לשקר. אני אסביר, אבל גם לשקר צריך לדעת. עכשיו אני אסביר איך משקרים. אבל נשאלת השאלה, כל מה שאתה מדבר איתו כרגע על שתי אובייקטים, הוא יכול להגיד מה הוא רוצה, הוא יכול להתייחס לזה איך שהוא רוצה, רוצה להאמין, לא יאמין, אבל בסך הכל העובדתיות נמצאת, זה נשאר בדעה שלו וזה נשאר בדעה שלו. השאלה מה הוא? איך אני משנה את האובייקטים פה בתפיסות? זה מאוד פשוט. נגיד שאני רוצה לגרום לה לחשוב אחרת, זה בדיוק כמו שאני גורם לו לחשוב אחרת כלפיה, זאת אומרת, הרי גם לי, רגע, רגע, זה אותו דבר, עוד פעם, להתרכז, לגרום, נגיד שהוא אומר צריך להרוג את הערבים, היא אומרת צריך לתת להם את המדינה. יפה, הלאה. עכשיו הוא מאמין לה ולא מאמין לו. עכשיו, אם אני מסביר איך לשכנע אותו לשחק עם מה, להאמין לזה או להאמין לזה, זה בעצם גם לגרום לה לשחק עם מה שהיא מאמינה. למה? כי אם היא אומרת משהו מסוים, נגיד שצריך לתת להם את המדינה, זאת אומרת שהיא בעצם, יש לה בראש שני רעיונות. רון אחד אומר להרוג, רון שני אומר לתת למדינה. ואני יותר חזק לה לתת. בדיוק, זאת אומרת אותו תהליך
שאני גורם לו להעדיף את אחד מהם, אני באותו תהליך יכול לגרום לה להעדיף את אחד המחשבות שיש לו בראש, אותו תהליך. בגלל שזה משמש על שתיהם, גם הוא חושב ככה, גם זה של הרוב הערבים, חושב גם על... וגם הוא יש לו בראש את שתיהם, הוא רק מאמין לאחד מהם. בדיוק, אבל השאלה היא בעיקרון, יש איך לגרום למישהו להאמין, פשוט אל תשאל שאלות, תשאל כמה שפחות שאלות, תשקר יותר וזה הוא יאמין. אם אתה רוצה לגרום לו לא להאמין, תשאל יותר שאלות, תטיל ספק, הוא פחות יאמין. אוקיי? באופן כללי. אבל אם אתה רוצה לגרום למישהו להאמין למשהו אחד ולא להאמין למשהו אחר, איך עושים כזה דבר? לא, מה מקצינים? לוקח את העמדה של הבן אדם, אתה מקציר אותו עוד יותר. אז מה, אז מה? באופן כללי אבל, באופן כללי, אם יש לי שתי אמונות, שתי אמונות, איך אני יכול לגרום למישהו להאמין בזה ולא להאמין בזה? באופן כללי. כדי לגרום למישהו להאמין, צריך לא להטיל ספק. כדי לגרום למישהו לא להאמין, צריך להטיל ספק. עכשיו, אם אני מחזק אצלו בראש את ההטלת ספק, אז הוא לא יאמין לאף אחד. אם אני אבל רוצה שהוא כן יאמין לאחד. חזק אותה אמונה. כן, אז אם אני אגרום לו להאמין לו, אז הוא גם יכול להאמין לה. בצד אחד אתה מתי לספק, בצד שני אתה מביא עובדות, אולי אפילו שקריה. אוקיי, אבל באופן כללי, מה אני צריך לחזק אצלו? את ההטלת ספק או את הלא הטלת ספק? את ה... לא הטלת ספק. אה? לא הטלת ספק, אם אתה רוצה שהוא לא יאמין. אבל אני רוצה שהוא גם לא יאמין לשני, אז כן צריך לתת ספק בשני. אני רוצה להחליף לו בראש את הממחשבה למחשבה. אז אני אסביר משהו. קודם כל, זה נקרא אמנות לחימה משולבת, אוקיי? אתה גם צריך להטיל ספק, גם צריך לא להטיל ספק. זה לא חזר לעשר המוניות. אני אסביר לך, תראה. ברגע שאתה רוצה לגרום למישהו... אז פה אתה עכשיו עובד איתו בג'ודו, לא בגופה אלה. אנחנו עובדים על הכל במכה אחת. אתה צריך לעשות שתי פעולות הפוכות בו זמנית, עכשיו תתרכז, תראה. אם אתה רוצה לגרום למישהו להחליף את העמדה שלו מימין לשמאל, משמאל לימין, מה שאתה צריך לעשות זה לקחת נייר ולרשום מה צד אתה בראש. הנייר עמוד בראש, אבל בעקרון, אתה לוקח נייר, אתה רושם מה א' חושב, מה ב' חושב, ואז אתה לא עושה לי שאלות של למה, לא למה. אולי כן למה, נגיד, אתה לוקח למה הוא חושב ככה, למה היא חושבת ככה, מתחיל לרשום למה, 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 למה. עכשיו תתרכז את עובדו עכשיו. זה לא תאמין ללמה הזה ואל תאמין ללמה הזה. יש פה שכל אחר. אתה צריך לעשות, מצא את ההבדלים בשורש. זאת אומרת, אתה צריך לנסות למצוא על איזה תשתית... בנויה. על איזה תשתית בנויה התפיסה שלה ועל איזה תשתית בנויה התפיסה שלו. ואז מה שאתה צריך לעשות כדי לגרום למישהו להחליף את העמדה שלו, זה בעצם לגרום לו להאמין, קודם כל, לגרום למישהו, אתה צריך לגרום לו להאמין בשכל שממנו נובעת התפיסה שלו ושהוא ממילא סותר את התפיסה שלה. זאת אומרת, כדי לגרום, זאת אומרת שאם לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, לדוגמה, נחזור לבחורה, נגיד שחברות שלה אומרות לה לא לצאת איתך, אוקיי? ואתה רוצה שהיא תצא איתך. עכשיו, איך אתה עושה? אתה אומר, אם אתה אומר לה, מה אכפת לך מה חושבים עלייך, אז היא תגיד לה, מה אכפת לי מה אתה חושב? אם תגיד לה, מה, לא אכפת לך מה אני חושב? מה אכפת לי מה הן חושבות? אז מה אתה עושה? אז אתה צריך לעשות מצאת ההבדלים. לדוגמה, אתה נגיד עושה איזה שכל מסוים, אתה אומר, זה משנה מה חושבים עליך, מישהו שאתה חושב שהוא יכול לאהוב אותך. סתם, אתה לוקח איזה קונספט. זה כן משנה מה חושבים עליך, אבל רק אם... זה הבן אדם שהוא, אתה כאילו מפריד, אתה אומר, לא, רגע, בוא נמצא הבדלים. זה אוהב, זה לא אוהב. הן מקנאות, הוא לא מקנא. אתה יכול להגיד, לא, אבל הן מקנאות בך. אבל בגלל זה הן לא רוצות. אבל אני לא מקנא בך. אתה עושה שילוב שבו צורה כזאת? אתה צריך קודם, לא, אתה צריך למצוא את ההבדלים. אתה צריך למצוא הבדלים בין שני ה... אתה חייב ליצור נפרדות אצלך. קודם כל בראש, אתה חייב למצוא מה ההבדל ביניהם. נגיד, היא אישה הוא גבר. אוקיי? ועכשיו על זה תלביש. תגיד, אוקיי, עכשיו תיקח את האמונה, עכשיו תיצור אמונה חדשה, שאומרת שצריך להאמין יותר לגבר מלאישה, אז עכשיו על זה, אם תדחוף לו את האמונה הזאת, אז ממילא זה יחליש את האמונה שלה, יחזק את האמונה שלו. אז אתה אומר אותו דבר, נגיד לדבר לאחורה, תנסה למצוא הבדלים בין החברות שלה אליך, אתה למדת יותר, הם למדו פחות, אתה למדת פחות, הם למדו יותר. לא משנה, אתה יודע אפשר להפוך. אתה יודעת למה אתה לא יכול להקשיב להם?
שהם כבר סיימו תואר שני, הראש להם נדפק, הם חושבים בצורה מקובעת. אבל אתה, משהו, אבל אתה לעומת זאת, אתה עוד לא סיימת את שנה ראשונה, אז היא יכולה להאמין לך. עכשיו, איך אתה עושה את זה בצורה עוד יותר מתוחכמת? אתה לא אומר לה, תקשיבי, להם את לא יכולה להאמין כי הם סיימו תואר שני, ולי תאמיני כי עוד לא למדתי בית ספר. מישהו זה מישהו אחר. לא, לא מישהו אחר, אתה עובד מסודר. אתה הולך עוד צד אחד אחורה. העצמאי. אתה קודם כל מתחיל להשמיץ במשך היום את אלה שסיימו תואר. באופן כללי, אתה אומר לה, תראי את הטיפש שהוא, אני חושב שהוא כל כך טיפש, הוא סיים תואר שני. אתה קודם כל אתה עוצר הבדלים? לא, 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 הבדלים אתה עוצר אותם בראש שלך. עכשיו אתה צריך... לא, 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 הוא לא הזין שום, הוא לא הזין, הוא לא הזין שום מידע שגוי. לא, לא, אתה מזין מידע שגוי. כן. אבל הוא לא הזין, בשום שלב, הוא לא הזין מידע שגוי, הוא מזין פירושים אפשריים. אבל אני רוצה לשנות את דעתם. לא, אני לא רוצה לשנות את דעתם, אני רוצה לשנות את דעתו ביחס אליהם. אוקיי. תסתכל, נגיד שאני נותן בהפוך על הפוך, נגיד שאתה לא סיימת בית ספר והחברות שלה סיימו תואר דוקטור, תואר שני נגיד, והן אומרות לה לא לקחת אותך ואתה רוצה שייקח אותך, מה שאתה צריך, ואתה יודע שהן משפיעות, מה שאתה עושה באופן כללי, אתה קודם כל עושה מצאת ההבדלים. עכשיו אם זה היה הפוך זה יותר קל, אתה אומר, אני חכם, אני טיפשוט, לא, בוא נעשה להפוך. אתה מוצא את היתרונות שיש באין תואר. מה היתרונות שיש באין תואר? מה החסרונות שיש בתואר? תואר לדוגמה, למדת יותר, למדת יותר, אתה חושב בצורה יותר מקובעת. זה בצורה יותר מקובעת. איך אתה יכול להאמין למישהו שחושב בצורה מקובעת? איך אתה מקבל ממנו עצות? הוא לא אותנטי, הוא פועל לפי תבניות. אז מה שאתה עושה, אתה באופן כללי, סתם באופן כללי, אתה מדבר על נושא של כמה זה גרוע ללמוד באוניברסיטה, ושזה דופק את המוח, ושאתה לא אותנטי, ושזה, ושהכי, ושאותנטי זה הכי טוב, וכולי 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 וכולי. ואז בפעם הבאה שרואה את החברות שלה, אז מדי פעם את אומרת, תגידי לי איזה תואר יש לה? עכשיו, בפעם הבאה שהיא רואה אותה, היא כבר בראש שלה יש לה, אוי ואבוי אם אני אקשיב לה, כי זאת היא לא אותנטית. ואתה מלביש עוד הלבשות, ואתה אומר, אהבה זה משהו אותנטי, ואהבה צריכה להיות אותנטית. ובזוגיות הכי חשוב זה אותנטיות. אז בראש שלה היא רואה אותה עם התואר השני, היא לא אותנטית, היא לא קשורה לאהבה, היא לא קשורה לזוגיות. ככה עובד המוח. אבל זה טוב. אבל לכל מה שאתה אומר שם. מה אתה אומר? זה טוב שיש אוהב שמקשיב לך. נכון. זה להשפיע עליך. אבל אם אתה עבד תוך כדי לחימה, סתם דוגמה, עם מישהי ברקאי, אין לך את הזמן לזרוע שם את ה... תראה, יש לך, תראה, קודם כל, נכון, זה לוקח זמן. נכון, זה לוקח זמן. זה שיש של לידים, של להנדש אותו. לא, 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 לא. קודם כל, נכון, זה לוקח זמן. אפשר גם פה, יש... אפשר שקט. שקט. קודם כל, נכון, זה לוקח... ששש. מילה אחת יותר מדי. אתה מבין לנו. נכון. אני יכול לעשות, אני יכול לעשות עוד דברים חוץ מלדבר, אז בבקשה. נכון. אין לך פריבילגיות. כל שכן שעצת החוצה, באמצע. כל שכן. פתחת חשבון. עכשיו מה אני אומר? אני אומר נכון, זה לוקח זמן. אבל אף על פי כן, גם אם אתה באמצע קרב, קרב זה גם אינטראקציה. נגיד שיש לך שתי דקות, נגיד שיש לך דקה דו-שיח עם בן אדם, השאלה איך ניצלת אותה. כי בדקה הזאת אתה יכול לתקוף, ואתה יכול בדקה הזאת ליצור עניין, למשוך את הקרב, לסחוף את הקרב בחמש דקות. פציעות, זה מציעות, וזה אתה הופך במקום שלוש דקות לשבת. נכון, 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 נכון. ועכשיו יש לך יותר נפח זמן. יש לך יותר נפח זמן ליצור בראש. אבל מה שהוא שואל, שאם פה בן אדם בכלל לא מקשיב, נניח הוא... רגע, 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 רגע. מה זה מה הוא שואל? מה אתה חושב שהוא שואל? מה שהוא שואל? שנניח שהגיע למצב שיש נפרדות לגמרי, לבחורה כבר, ואפילו לא מוכנה להקשיב, אני צריך למצוא, בשביל שיהיה קרב, אבל אני צריך להגיע לאינטל איזשהו מגע מסוים. הוא לא אמר את זה, אבל. אז אמרתי מה, אני שפחות מכל שלי. אוקיי. ואז אני צריך למצוא מצב שאני אוכל בכלל להפעיל את המניפולציה הזאת, כי אם היא לא נמצאת את אז השאלה איך אני מגיע למצב של מגע? לא כל דבר הוא אפשרי. נגיד שאתה רוצה מישהי שמתה כבר, איך אתה יכול להשיג אותה? היא מתה. אבל אני לא מדבר על מישהי שהיא מתה. אז אני אמרתי לך, לא כל דבר הוא אפשרי, נכון? לא הכל אפשרי. לא הכל אפשרי. לא הכל אפשרי. אז אני אומר, אני הולך דווקא למצב, אתה אמרת לחימה משולבת, וזה אמרתי... תשובה, באופן יחסי, תשובה, באופן יחסי, תבדוק איך אתה יכול ליצור את הקשר, ואתה לא צריך להגיד את זה. זה הנקודה הזאת, לדעתי, אם אתה יודע ליצור את הקשר, אפשר למצוא כמה טריקים
איך כן ליצור קשר? נו, איך ליצור קשר? אפילו שאתה נמצא במצב של... איך ליצור קשר? איך ליצור קשר? אני לא רוצה אותך. לא, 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 רגע, תעצור. אבל אמרת שהיא לא עונה לטלפונים, ברכה נסעה למדינה אחרת, אין לך את הפלאפון שלה. איך תוצר את הקשר? זה אין אפשרות. אז אין אפשרות. אבל אם לא, אבל אם לא. אם אתה מדבר איתה, אז השאלה... אם היא לא מדברת איתך... אבל אתה יכול לדבר איתה? אבל אתה יכול לדבר איתה? כן. אז זה מה שחשוב. זה יותר טוב, שהיא לא תדבר, רק תקשיב. אה, יכול לעמוד להם את הסתלונות, כי בואי נשאיר את המקום. תשלח, בואי, תביא מהחדים. מה שאני שואל אותך, זה איך ליצור את המגע הראשון. איך לדעתך, ליצור את הגירות שהבן אדם כבר יצא להקשיב לך. תשובה, זה לא נושא שיחה כרגע. זאת התשובה. עכשיו בוא נחזור. אתה הבנת? באופן כללי. אתה צריך לעשות מצאת ההבדלים, יש ברמה הכללית, שזאת אומרת שזה גם אצלך בראש, ברמה הכללית זה או שאתה מאמין לדברים או שאתה לא מאמין לדברים, זה שתי אפשרויות. עכשיו, כל החיים האלה, לזה אתה מאמין, לזה אתה לא מאמין, לזה אתה מאמין, לזה, למה לזה אתה מאמין, לזה אתה לא מאמין, למה אתה מאמין למה שהוא אומר ואתה לא מאמין למה שהפיל הזה אומר, למה? לא, כתוב, כן, אבל אותו אני לא רואה, אותו אני כן רואה. זאת אומרת שיש לך איזו תשתית שאומרת לך, תאמין רק לכאלה שאתה רואה אותה. מי אמר שזה עצמו נכון? באותה מידה יש כאלה שאומרים, תאמין למה שאתה לא רואה. אם אתה רואה זה גשמי, אם אתה לא רואה זה רוחני. נכון שאתה לא רואה, תאמין לו, כי הוא רוחני. אבל צריך לדעת שהוא קיים. יש כאלה אומרים, לא, תאמין רק לדברים שאתה לא יודע שהם קיימים. וזה מה שאני בא להראות, שזה אותו דבר. המוח שלך מאמין לו, ולא מאמין לפיל. למה? כי אתה אומר, כי יש לך אמונה בסיסית יותר שאומרת לזה אני מאמין, לזה אני לא מאמין. זה כל הסיפור. עכשיו, אותו דבר, אם אתה רוצה לגרום למישהו, נגיד, להאמין לו ולא להאמין לה, שאתה עושה איזה מצא הבדלים, דוגמה, חולצה כזאת, חולצה כזאת. אוקיי, בוא נמציא. אם זה חולצה כזאת, זה אומר עליו ככה. אם זה חולצה כזאת, זה אומר ככה. אוקיי. עכשיו אתה מכניס את זה לראש, אתה מוצא את הקשר, אז אתה מתחיל להכניס לבן אדם, שים לב על הבגדים, מהבגדים אתה עובר לחולצה, מהחולצה לפה, ואז נכנסת לו לראש, ואז לזה הוא מאמין, לזה הוא לא מאמין, זה כל הסיפור. עכשיו, ככל שזה תהליכים יותר מורכבים, והבן אדם יותר מאמין לדבר, אז לוקח יותר זמן. אתה לדוגמה נגיד, מאמין לחושים שלך, מאמין לתחושות שלך, יותר עמוק מחושים, מאמין לתחושה שאומרת שאתה קיים, אתה מאמין למה שאתה יודע. לדוגמה. אבל אני נגיד מנסה לגרום לך שכשאתה מרגיש שאתה קיים, שלא תאמין לזה ב-100%, שתהיה מסוגל גם לא להאמין לזה שאתה קיים. ואיך אני עושה את זה? אני אגיד לך, אל תאמין לזה שאתה קיים? אין אפשרות. אתה לא מבין מה רציתי בכלל, מרוב שאתה מאמין לזה שאתה קיים. אז אני מספר לך סיפורים, אני אומר לך, אתה יודע, אל תאמין למה שהוא אמר עליך. סיפורים ועניינים ועניינים וסיפורים ועניינים, ובסופו של דבר אני מכניס לך למוח שגם שאתה קיים, רגע, אולי אני לא קיים. אתה מבין? רגע, אבל אני שואל, אולי אני אפילו לא יודע שאני יודע. אותו תהליך בדיוק. אפשרות אחת אומרת שיש הבדל בין מה שאתה למה שאתה לא. בוא נדייק יותר. אפשרות אחת אומרת שיש הבדל בין מה שאתה חושב שאתה לבין מה שאתה חושב שאתה לא. אפשרות שנייה אומרת שאין הבדל בין מה שאתה חושב שאתה למה שאתה חושב שאתה לא. ולאיזה אפשרות אתה מאמין? האפשרות שאומרת שיש הבדל בין מה שאתה חושב שאתה למה שאתה לא, נכון? יפה. אז מה אני עושה? אז אני עושה לך סוג של... זה אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר. אתה מבין שבסוף זה אותו דבר? כן. תראה, יש לך שכל. מה זה שכל? השכל אומר, אני מבדיל בין הדבר להיפוכו. מי אמר, אולי אין הבדל בין הדבר להיפוכו? לא, מה זאת אומרת? יש הבדל. אוקיי, אני בעצם מנסה. עכשיו, מה אני מנסה? אני מנסה לגרום לך להצליח שאתה יכול לבחור, שאתה כאילו לא מאמין לשום דבר, ועכשיו אתה יכול לבחור, אני רוצה להאמין שיש הבדל, או אני לא רוצה להאמין שיש הבדל. אבל בשביל זה אתה צריך להשתחרר מהאמונה, או בשביל זה אתה בעצם צריך להאמין שאין הבדל, אותו דבר. הבנו? כן. מה את הבנת? תלוי מה אתה רוצה. מה את רוצה? מה זאת אומרת, תלוי מה אתה רוצה? תסביר.
מה לקחת לעצמך מכל השיחה הזאת? עכשיו את רוצה לגרום לבעלך להאמין ש... לא צריך לעבור דירה כל שנה. נכון? נניח, איך עושים? איך אפשר לגרום לו להאמין שלא צריך לעבור דירה כל שנה או כל שנתיים? מה עושים? בודקים למה הוא רוצה לעבור דירה? למה לא כדאי לעבור דירה? ועכשיו עושים את הסטרטגיה כזאת מסביב, בונים, עושים בור רחב, כדי שכשהוא ייכנס ישר נפל. שמים את מהלמה להעלים, איך שזה נשאר נפל פנימה. כמו בצי, במה בג'ונגל. ככה עובד המוח, ככה זה עובד. עכשיו, שימו לב שבשום שלב לא אמרתי לה לשקר. כי זה בסך הכל פירושים סובייקטיביים של המוח. אין בזה לשקר. זה לא תוסיף אינפורמציה שלא קרתה. כרגע זה רק פירושים. השאלה היא... אבל, גם מה שקרה ולא קרה, גם זה פירושים. אתה יכול להגיד, היה פה פיל, זה עובדה, או יש פה פיל? אין פה פיל, נכון? עכשיו, זה עובדה שאין פה פיל, או זה פירוש שאין פה פיל? אתה רואה שאין פה פיל. אתה יכול להגיד, מה זאת אומרת? זה עובדה. לא, אתה מפרש את מה שאתה מתמלט מהחושים שאין פיל. אבל העובדה היא שיש, רק אתה מפרש שאין. יכול להגיד, מה שבאתי להגיד שאפילו עובדות לא נכונות, אתה יכול להתייחס אליהם כפירושים, אתה יכול להתייחס כעובדות. עצם זה שאתה אומר, אתה רואה, אתה חושב כזה, זה כבר פירוש. עצם זה שאתה אומר, אתה חושב, אתה רואה. זה נותן תחושה של פירוש. כן. השאלה מה בעולם הסובייקטיבי הזה שאתה מדבר עליו. מצד שני, זה נותן תחושה של עובדה, זה לא יש, זה אתה רואה שיש. זה ממש עובדה. לא, אבל אתה מסייג את זה. מה ההפך? אתה לא, אתה מסייג את זה, אבל אתה גורם לו להזדהות יותר עם המחשבה, כי זה אתה עצמך רואה את זה. זה לא סתם פירוש שיש פיל, אתה עצמך רואה עכשיו פיל. כן, אתה אומר שזה בכל חיים. באתי להגיד שההוספה של אתה רואה יכולה להחליש, יכולה לחזק. אז מה עושים עם זה? מודעים לזה. מודעים לזה ולפי הבן אדם. אם זה מחזק, אתה מוריד את האתה. אם זה מחליש, אתה מוסיף את האתה. איך מחלישים את זה? עוד פעם, אתה מדבר עם בן אדם. אם אתה רואה שכשאתה אומר לו, אתה רואה... אני רואה עכשיו פה כיסא. אם אתה, דוגמה, מישהו חושב משהו. עכשיו אם אני אגיד לו... חושב זה יותר קל. שנייה, מישהו חושב משהו. נגיד, מישהו חושב צריך להרוג את הערבים. למה? כרגול אותה משפחה. נגיד, עכשיו, יש אפשרות שכשאני אזכיר לו עברו את המשפחה שזה יחזק, יש אפשרות להחליש. לדוגמה, איך זה יכול לחזק ולהחליש? נגיד, לא, כי אני יכול להגיד לו, תראה, אתה יודע למה אתה חושב שצריך להרוג אותם? כרגול לך את המשפחה. אבל זה לא אומר שזה באמת ככה. מצד שני יכול להגיד לו, אתה יודע למה אתה חושב שצריך להרוג אותם? כרגול לך את המשפחה, אתה עצמך, מה, אתה לא אכפת לך? זאת אומרת, מאותו אינפורמציה אני יכול לגרום לו לחשוב את זה יותר, יכול לגרום לחשוב את זה פחות. תלוי בבן אדם, אתה צריך לקלוט. תלוי גם בביטוי, איך אתה מגיש את זה. גם, אבל אתה גם צריך לשים לב על הבן אדם עצמו, כשאומר לו את המילה אתה נגיד, האם זה אתה חושב שזה מחזק לו את האמירה, או שזה מחליש לו את האמירה? זהו, שם מה... כן, אתה צריך אוזניים, לשמוע רגע, מה, אם אני אומר לו עכשיו את המילה אתה, זה גורם לו להאמין בזה יותר, או גורם לו להאמין בזה פחות? כי כל מילה משפיעה על בן אדם אחרת, גם בזמן אחר, מצב אחר. גם פה אפשר. אתה לא מגיע לך תשובה, כי הרמת? אני לא יודעת מה אני חושב. לפני כן, מה אמרת? אתה. אמרת, אני לא יכול לדעת. אמרת לא יכול על משהו, נכון? אמרת, אני יכול לדעת. אמרת את המילה לא יכול. נכון. לא מגיע לך תשובה. לא משנה מה אמרת, התחלת משפט בלא יכול. לא הוספת לפני כן, אני חושב שאולי... לא מגיע לך תשובה. לא אכפת לי מה, אמרת לא יכול? כן. לא מגיע לך תשובה. אוקיי. אז למה אתה מגיע? לא, ככה. שאלות על הנושא? כן. כן, דבר. מישהו שהבסיס של התפיסה שלו הוא אובייקטיבי. עכשיו איך הפשע שלו מתחיל? נסביר לכם איך הפשע מתחיל. נגיד לך איך הוא התחיל. קודם כל זה הוא שאל. מה הוא שאל? אתה חושב שהוא שאל. אחר כך הוא אמר, רק אי אפשר. אבל אם הוא היה נזהר בכל מילה, זה לא הוא שאל, זה אני חושב שהוא שאל, אני הבנתי ממה שהוא שאל. אז הוא היה נזהר, במקום להגיד אני לא יכול. עכשיו, ברגע שהוא אמר אי אפשר, מי הוא הפך לנכה? את עצמו. אם הוא אמר אי אפשר, הוא בעצם לא הוריד לעצמו יד. אתה צודק, ולכן... לא, אני צודק. אתה צודק. לא. אני חושב שאתה צודק.
מה שאתה רוצה, הלאה. תראה, אם אני צודק, זה לא כל כך מפריע לי מה אתה חושב. עדיף שתגיד שאני צודק. אם זה בשבילך, תגיד אני חושב שאתה. לא, זה בשבילך. אבל אם אתה אומר לא צודק, אבל אם אתה אומר לא צודק, אז לפי כן אתה תוסיף, אני אולי בטעות חשבתי שאתה התכוונת, שאני חשבתי... אני חשבתי עכשיו איך אני... לוקח את זה מהשם שלך, תגיד לך שאתה צודק. אני אגלה לך סוד. ואז תיתן לי שנייה על הרשמילה. אני אגלה לך רשמילה. אתה רואה? פספסת. עכשיו, בדוגמה האחרונה שנקדת, מי שבסיס התפיסה שלו הוא אובייקטיבי. מי ש? בסיס התפיסה שלו... כל אחד הבסיס התפיסה שלו הוא סובייקטיבי. לא, אובייקטיבי אמרתי. כל אחד הבסיס התפיסה שלו הוא סובייקטיבי. מה אמרת לך? אז אם זה אובייקטיבי הזמן, אז לא משנה אם הוא לא רוצה לתת לו. תסביר לו בבקשה מה קרה. לא, לא, רגע, זה שהוא אמר סובייקטיבי, אז אליעד אמר לו, כן, כל אחד התפיסה שלי סובייקטיבי, אז הוא אמר לו, רק אובייקטיבי. כן, כל אחד התפיסה שלי אובייקטיבי. נכון, כי גם אובייקטיבי. בבסיס זה אותו דבר, מה זה מישהו הבסיס שלו? כולם בבסיס שלו. אני רוצה להגיד שהוא מודע, מודעות שלו. כולם בבסיס, כולם בבסיס, אתה הוספת את המילה בבסיס, כולם בבסיס שהם אובייקטיביים, שכולם אותו דבר. לא, זה מודעות, כולם מודעים או לא מודעים באותו מידה. אבל למה לא מודעים? לא, לא, לא. אתה תעצבן אותי, הדלת קרובה לך מאוד. נו? מי שבמודעות אובייקטיבית, בסדר? לא, לא. מי שאתה חושב שהוא יותר במודעות אובייקטיבית. לא, נגיד באופן תיאורטי. אין דבר כזה יותר אובייקטיבי. אין אובייקטיבי, אין תפיסה אובייקטיבית. גם להגיד אובייקטיבי זה סובייקטיבי. לא, אני לא יודע. גם להיות אובייקטיבי זה דבר סובייקטיבי. אתה לא יודע את זה. גם להיות אובייקטיבי זה סובייקטיבי. אתה לא מבין את זה? להגיד, אני חושב בצורה אובייקטיבית. זה שאתה חושב שזה אובייקטיבי וזה סובייקטיבי, גם זה סובייקטיבי. בגלל שזה מחשבה? לא יודע, שנייה. גם להגיד זה אובייקטיבי וזה סובייקטיבי, גם זה עצמו מחשבה סובייקטיבית. אז יש לי שאלה. מבחינת תיאורטית, אין דבר כזה תפיסה אובייקטיבית? תפיסה אובייקטיבית? טוב, מה אתה רוצה בסוף לשאול? אני רוצה לשאול, מי שהתפיסה שלו הוא אובייקטיבית אמיתית. נניח? זה משנה, בדוגמה נגיד האחרונה שנקדת, זה משנה אם אני אגיד לו ככה או ככה? כן. אני אסביר לך, מה הוא שאל? הוא שואל, אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. הוא שואל, לו יצויר שבן אדם יהיה רק אובייקטיבי, האם אתה עדיין יכול, האם זה באמת משנה לו אם אמרת ככה או ככה? תשובה, באמת מסוים זה לא משנה לו בכלל מה אמרת, הוא אפילו לא יודע שאמרת. באמת מסוים אחר, כל מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון בכלל, כי אם היית מספיק אובייקטיבי היית מבין שגם היית מבין דברים נוספים. ובבית מסוים אחר זה כן משנה לו, למה זה כן משנה לו? כי ברמה היחסית הוא כן מבדיל בין דלת לאוויר, נכון? אז הוא כן מבדיל, אם הוא כן מבדיל בין דבר לדבר, אז הוא גם מבדיל בין מה אמרת למה אמרת. עוד פעם, גם מישהו שהוא בטיבי ב-100%, אבל הוא מבדיל בין דלת לקיר, הוא מבדיל, אז הוא גם מבדיל לפי מה שאמרת, זה אותו דבר. טוב, אני אגיד בדוגמה האחרונה. עיקרון, גם מי שהוא אובייקטיבי ב-100%, הוא מבדיל בין דבר לדבר. סליחה, הוא יודע שאתה מדבר איתו. כן. אז הוא גם מבדיל, וזה גם משנה לו מה דיברת איתו. אבל לא, אבל הדעה שלו, נגיד, בדוגמה שדיברנו קודם, הדעה שלו, נגיד, כלפי ערבים, זה יהיה משנה? הוא חווה את זה בצורה אחרת. מהיבט מסוים, אם אתה יותר אובייקטיבי, אתה יכול לנקוט עמדה, אבל אתה עדיין חווה שזה רק... אתה מבין שזה סובייקטיבי. אבל אני לא מבין מה זה מילה אובייקטיבי, אולי תסביר. אני מדבר איתו עכשיו. אתה לא מבין את השיחה? אם אני לא יודע מה זה אומר, אתה אומר שאתה בא בחוץ כיסא, תשאל אותו. כן, כן, קום תשאל אותו. עכשיו אני מסביר לך משהו. מה זה אובייקטיבי? אם בסוף אתה חושב בצורה מסוימת, אז איך יכול להיות שזה אובייקטיבי? זה מסוימת. אם זה בצורה מסוימת, אז זה אובייקטיבי. אם אתה לא חושב בשום צורה, אז אובייקטיבי? זה גם צורה. גם להגיד, אני לא חושב בשום צורה, זה גם צורה. אז תגיד, אין דבר כזה אובייקטיבי. אז מה, אין זה אובייקטיבי? אין זה אובייקטיבי, יש בזה בעיה. אבל מצד שני, יש לך את זה אובייקטיבי, זה אובייקטיבי.
אם אתה תהיה מספיק אובייקטיבי, אתה גם תוכל שזה גם משנה וזה גם לא משנה, ואתה גם מבדיל וגם לא מבדיל, זה סיפור שלם. כאילו, אובייקטיבי אפשר להגיד שזה דבר, לחשוב את דבר ביתוכון, מה זה אובייקטיבי? אתה רואה את הדברים כפי מה שהם, בלי תלות במי שצופה בהם. זה נקרא אובייקטיבי, לראות את הדברים כפי מה שהם, בלי השפעה של פירושים אישיים שלך. אוקיי. זהו. השאלה אם זה אפשרות. אני הרגשתי עכשיו שדיברת איתו. עם מי? איתו, שהכנסת לו סט מסוים. הכנסת לו שיש אחד, ופתאום יש שניים, ואיך זה ככה, משהו כזה, כאילו, איך משניים יש אחד? כאילו, אמרת לו, לקחת את הסובייקטיבי עד הסוף, ואחר פעמים היה לו שיש זה, וזה. אחר. כאילו, הרגשת את זה, כאילו, אתה יודע, איך הוא חדיר לו את זה ככה, אחי? מישהו ישים לב. כן, אני אומר, תשיבורום, אני מזכיר את זה. למה? יש לי שאלה, איך אתה יודע כמה זמן ייקח להוציא את זה? One question. אם אפשר להוציא את זה, רגע, שאלה. כן. למה שבן אדם, אמרת שראייה אובייקטיבית, שבן אדם רואה משהו בלי תלות בצופים שרואה את זה? לא. רגע. ניסיתי להסביר מה זה מושג אובייקטיבי. בשפה שלנו, שהיא סובייקטיבית, בשפה שלנו הסובייקטיבית, כשאומרים אובייקטיבי, מתכוונים לומר בלי השפעה של השפה שלנו. זאת אומרת, בתפיסה שלנו, בשכל שלך, כשאתה אומר אובייקטיבי, אתה מתכוון לומר משהו שלא תלוי בשכל שלך. נכון, אני רואה אותו ב... אבל זה עצמו אתה חושב בשכל שלך. אז זה הכל בשכל. אז הוא לא יכול להגיד לי אובייקטיבי. גם את זה אתה חושב בשכל שלך. גם להגיד אי אפשר להיות אובייקטיבי, גם זה אתה חושב בשכל. אולי אפשר ואתה רק חושב שאי אפשר. זה רק משחקי מילים? מה? זה משחקי מילים? אני טוען שאם תתעמק פנימה, תראה פעם אחת מאיפה באות המחשבות, תסתכל דילוג אחד החוצה וסגר לנו את הנושא. פעם אחת, תראה מאיפה באות המחשבות ותוזיז את הראש טיפה שמאלה וזהו. נגש בקרחון ולא יחתר מחשב. זה בשבילי לא יותר משהו סיפורי סבתא כרגע. אוקיי. לא יכול לעשות עם זה שום דבר. אוקיי, אמרת אני לא יכול לעשות עם זה שום דבר, לא מגיע לך תשובה. הלאה. טוב. אמרת שיש אובייקטיבי שאתה לא יודע שום דבר, אתה יודע? יש כאילו את הרמה הכי גבוהה של אובייקטיבי? אני לא אמרתי את זה, זה קודם שהוא שאל. תראה, הכל המילים על אובייקטיבי וסובייקטיבי זה בשפה שלנו. אובייקטיבי וסובייקטיבי זה לפי מה שהלב שלך מרגיש. אם אתה מרגיש שזה אמת, או שאתה מרגיש שאתה רק חושב שזה אמת. זה הכל עניין של תחושה. מה אתה מרגיש? על משהו נגיד, שזה באמת ככה, או שרק אתה חושב שזה ככה. וזה נקרא אובייקטיבי וסובייקטיבי. טוב, הנושא הזה הבנו אותו. לא, זה קשור לזה. אז בנפרד, בנפרד. לא, קשור למה שאמרת, בשנייה. לא רוצה לתת התשובה. אתה יודע למה? הרבה סיבות. זה הכול. אוקיי. עכשיו בשבילכם אני אסביר לכם למה. כדי שלא תגיעו למצב שלו. המצב כזה קריטי? אני אסביר, כי הוא כמה פעמים, פעם אחרי פעם, הוא מדבר... אני רוצה להבין את זה, אבל אני רוצה להבין את הנקודה הזאת. אולי תקשיב, אולי תשתוק רגע. אולי תשתוק רגע. אני מסביר לכם משהו, הוא יותר גרוע מכיסא. למה יותר גרוע מכיסא? כי כיסא, אני לפחות לא מתאמץ להגיד לו זוז. אז הוא לא מאכזב אותי גם כן. אבל אם היית אומר לכיסא זוז, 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 והוא לא זז, או שאתה מעיף את הכיסא, או שאתה אומר, אני אין לי מה לדבר איתו יותר. עכשיו הוא, נתתי לו עזרה פעם ראשונה, תגיד אני חושב ש... תגיד אני חושב ש... ואם אתה אומר לא יכול, גם אמרתי לו פעמיים אולי, אין תשובה, ואחר כך עוד פעם אביא לי לא יכול, אז בשביל מה אני מדבר איתו? אז אין טעם לדבר איתו, זה כמו לדבר עם כיסא. בקיצור, כשהכיסא הזה החליט להיות בן אדם, אז אנחנו... עכשיו נעשה...